כבוד הנשיא, מר רובי ריבלין, מלווה על ידי פרופסור אוריאל רייכמן ופרופסור אלכס מינץ, מגיעים כעת אלינו. His Excellency, Mr. Reuven Ruby Rivlin. The President of the State of Israel is accompanied by Professors Reichman and Mintz, and I would wish to call Professor Mintz to the dais. אחר הצהריים טובים, כבוד נשיא המדינה. ראשית אני רוצה לברך אותך על שנה נהדרת של כהונתך. אני גם שמח לארח אותך כאן בכנס הרצליה בנאום חשוב ומכונן, ובמיוחד לברך אותך על חזונך בפרויקט תקווה לישראל, סדר לאומי חדש. אני רוצה להזמין את פרופסור אוריאל רייכמן להציג אותך. כבוד גדול בשבילנו לארח את הנשיא העשירי של מדינת ישראל, ראובן רובי ריבלין, שבא הנה כדי לסכם חזון שנה ראשונה לנשיאות וחזון עתידי. הנשיא העשירי הוא יליד ירושלים ואוהב ירושלים. הוא שירת כקצין במודיעין קרבי ובדרגת רב סרן במלחמת ששת הימים, יחד עם חטיבה 55 בכיבוש ירושלים. ברקע שלו הוא חבר מועצת העיר ירושלים ויושב ראש סניף חירות בירושלים ויושב ראש הליכוד. הוא כיהן כחבר כנסת החל מ-1988 עד היבחרו לנשיא, למעט כנסת אחת. הכנסת ה-13 זה תמיד מספר לא טוב. הוא שירת בכנסת ה-12, 14, 15, 16, 17, 18, למעט הכנסת ה-13. שירת כיושב ראש הכנסת וזכה לאהבה ואהדה מקיר אל קיר. כולם ציינו את ההגינות שלו ואת היכולת שלו להתנשא מעל מחלוקות מפלגתיות ולכהן כמי שמאחד את הבית ומנהל את הכנסת ללא משום פנים. הנשיא שלנו אהוד על כל שדרות העם. היכולת האנושית שלו להגיע ולנגוע בכל אחד, לדבר עם כולם, שובה את הלב ואת הדמיון. נקראתי לבית הנשיא ריבלין כדי לדבר על נושא שהוא ידבר עליו, לעסוק באחדות ישראל. נעמדנו מיד והתייצבנו, ואנחנו נשתף פעולה עם החזון שלך בכל כוחנו ומעודנו. אין לי ספק שאם יש מישהו שיכול ליצור מסילות ולקרב את הרחוקים ולהביא לפחות לדיאלוג אמיתי מלב אל לב בתוך העם הזה, זה אתה, אדוני הנשיא. אני מתכבד להזמין אותך לשאת דברים. הואיל וראש הממשלה לשעבר אהוד ברק נמצא איתנו כאן, אני הייתי בחטיבה ירושלמית, וכאשר קיבלנו את חטיבה 55
שביצע עבודה גדולה בשחרור ירושלים. אני הייתי זה שהנחה אותם לאותם מקומות בירושלים, כי אני ירושלמי. מכובדי פרופסור אוריאל רייכמן, נשיא ומייסד המרכז הבינתחומי הרצליה, פרופסור אלכס מינץ, יושב ראש כנס הרצליה וראש המכון למדיניות ואסטרטגיה במרכז הבינתחומי הרצליה, ראש הממשלה, שר החוץ, שר הביטחון, אבל בעיקר הרמטכ"ל לשעבר אהוד ברק, השר ידלין, השר לשעבר שר החינוך, בהחלט. תודה רבה. ומכובדיי כולם, שכן אני באור ואתם בחושך, אז אני לא יכול לציין אחד אחד, אבל כאשר הייתי יושב ראש הכנסת, הייתי צריך לברור, כשבאו כל כך הרבה מכובדים, הייתי אומר לראש הממשלה, מספיק לאמור, כבוד הנשיא מכובדיי כולם, מהעשירי ביוני בשנה הקודמת ביטלתי את ההנחיה הזאת. ואני היום הייתי אומר, אהוד ברק, אוריאל רייכמן, מכובדיי כולם, כבוד ראש האופוזיציה, מה נמצא כאן? החברה הישראלית משנה את פניה. אין מדובר בשינוי של מה בכך, אלא בתמורות שיעצבו מחדש את הזהות שלנו כישראלים וישפיעו עמוקות על הדרך בה אנו מבינים את עצמנו ואת הבית הלאומי שלנו. מהשינוי הזה לא ניתן לברוח. התמורות הללו אולי יעוררו בחלקנו נוסטלגיה לארץ ישראל הישנה והאהובה, כן, גם ישנה וגם אהובה, אבל חוויית היחד מול קומזיץ ישראלי מדומיין, מדורת השבט ההיא, כבר לא תשוב. בישראל יש מילה אחת שמזמן הפכה לכלי נשק, דמוגרפיה. במילה הזאת משתמשים בדרך כלל כשרוצים לתקוף טענה מסוימת. ואולם בעלי האוזן המוזיקלית מבינים שבדרך כלל אין זו אלא דרך מנומסת לכאורה לתאר אוכלוסייה כזאת או אחרת כאיום או כסכנה, כלא רצויה, אולי אפילו לא לגיטימית. פעם מופנית האצבע כלפי ערבים, פעם כלפי דתיים או חרדים, והכל בתלות הקשר. לכן, במשך השנים פיתחתי סלידה עמוקה כלפי המושג הזה. והנה, אני עומד לפניכם היום, במלאת כמעט שנה לכהונתי, ומבקש לדבר איתכם על דמוגרפיה. וזאת מפני ששינויים דמוגרפיים משמעותיים יורדים למהות וגם מכתיבים לנו מהות. מעולם לא ראיתי ולעולם לא אראה באף אדם או קבוצה המרכיבים את החברה הישראלית סכנה או חלילה איום. אבל אני עומד בפניכם היום מכיוון שאני מזהה איום ממשי בהדחקה הקולקטיבית שלנו את התמורות שעוברות בחברה הישראלית בעשורים האחרונים, בהזנחת ההתמודדות עם מה שאני מכנה הסדר הישראלי החדש, שבו ובמשמעויותיו אבקש ברשותכם לעסוק היום. מכובדיי, הסדר הישראלי החדש איננו נבואת זעם עתידנית, זוהי מציאות. מציאות המשתקפת לנגד עינינו כבר היום מרכב כיתות א' במערכת החינוך הישראלית. בשנות ה-90, כפי שניתן לראות בשקף מאחוריי, החברה הישראלית היא חברה בנויה מרוב ברור ומוצק שלצידו מיעוטים. רוב ממלכתי ציוני גדול שלצידו שלושה מיעוטים, מיעוט דתי-לאומי, מיעוט ערבי ומיעוט חרדי. התמונה הזו אולי קפאה בראשו של רוב הציבור הישראלי,
של התקשורת, כן, וגם של המערכת הפוליטית. אבל המציאות בינתיים השתנתה בתכלית. כיתות א' היום מורכבות מכ-38% חילונים ממלכתיים, כ-15% דתיים לאומיים, ממלכתיים דתיים, כרבע ערבים וקרוב לרבע חרדים. אמנם, מספרים והגדרות הם עניין דינמי. זהויות, כמו גם שיעורי ילודה, אינם קופאים בזמן. אבל דבר אחד ברור, התהליכים הדמוגרפיים המעצבים מחדש את פניה של החברה הישראלית יצרו למעשה סדר ישראלי חדש. סדר שבו אין עוד רוב ברור ואין מיעוטים ברורים. סדר שבו החברה הישראלית מורכבת מארבעה מגזרים, ואם נרצה ארבעה שבטים מרכזיים שהם שונים במהותם, אלה מאלה שילכו ויתקרבו זה אל זה בגודלם. שבו, בין אם נרצה ואם לאו, מבנה הבעלות על החברה הישראלית ומדינת ישראל משתנה כך לנגד עינינו. כשאני מתאר את החלוקה הזאת, אני תמיד נשאל, ומה בנוגע לחלוקה בין אשכנזים ומזרחיים, בין ימין ושמאל, עולים וותיקים, פריפריה ומרכז, עשירים ועניים? האם אלה אינם קווי שבר המפלחים וקוראים את החברה הישראלית? התשובה היא ודאי שכן. קווי השבר האלה מתקיימים לדאבוננו בתוך כל אחד מהמגזרים, ובכולם גם יחד, והם מחייבים מענה, התייחסות וטיפול. ואולם, בניגוד לשסעים האלה, הרי שחלוקה זאת לארבעה שבטים המרכזיים המרכיבים את החברה הישראלית, חושפת מבנה יסוד שלה. מבנה שלעולם לא יהיה בכוחנו או ביכולתנו לטשטש אותו או למחוק אותו. מבנה שעבור רבים מאיתנו נתפס כאיום על אופייה החילוני-ליברלי של מדינת ישראל מצד אחד, ועל המפעל הציוני מהצד השני. החלוקה החמורה הזו של החברה הישראלית מתבטאת בראש ובראשונה בחלוקה לזרמי חינוך שונים ונפרדים. בעוד שמזרחים ואשכנזים, ימין ושמאל, לומדים יחד, הרי שכאן במודע ומבחירה כל ילד שמגיע לעולם במדינת ישראל נשלח לאחת מארבע מערכות נפרדות. למערכת שתכליתה לחנך אותו ולעצב את תפיסת עולמו, לאתוס תרבותי, זהותי, דתי ואף לאומי שונה. ילד מבית אל, ילד מרהט, ילדה מהרצליה וילדה מביתר עילית, לא רק שהם לא נפגשים, אלא הם גם מתחנכים לתפיסה שונה בתכלית לגבי ערכי היסוד ואופייה הרצוי של מדינת ישראל. האם תהיה זו מדינה חילונית וליברלית, יהודית ודמוקרטית? האם תהיה זו מדינת הלכה יהודית או דמוקרטיה הלכתית? האם תהיה זאת מדינת כל אזרחיה או לאומיה? שבט, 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 שבט. באופן דומה לכל שבט, מדורת השבט התקשורתית שלו. העיתונים אותם הוא קורא, ערוצי הטלוויזיה בהם הוא צופה. כך, לכל שבט, גם ערים משלו. תל אביב היא עיר של שבט, כפי שאום אל פחם היא עיר של שבט. כך גם אפרת ובני ברק מהוות כל אחת עיר של שבט אחר. במדינת ישראל המערכות היסודיות המעצבות תודעה הן שבטיות ונפרדות, וכך כנראה יישארו. אני לא רוצה חלילה לחטוא בפשטנות או בהכללות גסות. מובן שהחלוקה זו איננה מוחלטת ואיננה מנצה. כל מגזר כשלעצמו אינו מקשה אחת,
אלא מנעד מלא ומגוון, וגם בין המגזרים מתקיים טווח משותף. אבל חשוב גם שלא נחטא בעיוורון או בהכחשה. לא השוליים בכל מגזר מייצרים את הפער האדיר שבין המגזרים. איננו עוסקים כאן בפער שבין יהודים משיחיים לאומיים ולאומנים מזה, לאנרכיסטים רדיקליים מזה ולפונדמנטליסטים אסלאמיים מזה. אנו עוסקים כאן בפער ולעיתים בתהום תרבותית, דתית וזהותית שבין המיינסטרים שבכל אחד ואחד מהמחנות, שבין ארבע מנועי זהות נפרדים ועשירים. מכובדיי, הסדר ישראלי חדש אינו הבחנה סוציולוגית. הסדר הישראלי הזה יש בו יצירתית או מציאות בעלת השלכות מרחיקות לכת על החוסן הלאומי של מדינת ישראל, על העתיד של כולנו. במובן הכלכלי, במציאות הנוכחית, אינה עוד ברת קיימה. המתמטיקה היא פשוטה, וכל ילד יכול להבין אותה. אם לא נצמצם את הפערים הנוכחיים בשיעור ההשתתפות בשוק העבודה וברמות השכר של הציבור הערבי והחרדי, שעתידים להיות מחצית מכוח העבודה, ישראל לא תוכל להמשיך ולהיות כלכלה מפותחת. מגפת העוני הקשה והכואבת, שכבר מכה בעוצמה במדינת ישראל, רק עלולה להרחיב ולהתרחב. פוליטית, הפוליטיקה הישראלית במידה רבה בנויה כמשחק סכום אפס בין שבטי. שבט אחד, הערבי, מבחירה או שלא, אינו באמת שותף למשחק. שלושת הנותרים, כך נדמה, עסוקים במאבק הישרדותי על תקציבים ומשאבים, על החינוך, על הדיור, על התשתיות, כל אחד לטובת המגזר שלו. בסדר הישראלי החדש, שבו כל מגזר חווה את עצמו כמיעוט, הדינמיקה הזאת תהיה הרסנית שבעתיים. אבל מעל לכל אלה עלינו לבחון את ההשלכות החברתיות והערכיות של הסדר הישראלי החדש. אנו מוכרחים לשאול בכנות, מה משותף לכל המגזרים הללו? האם יש לנו שפה אזרחית משותפת? האם יש לנו אתוס משותף? האם יש לנו מכנה ערכי משותף שבכוחו לחבר את כל המגזרים הללו יחד במדינת ישראל היהודית והדמוקרטית, הדמוקרטית והיהודית? בעבר שימש צהל כמכשיר מרכזי לעיצוב הישראליות. בצבא החברה הישראלית הייתה פוגשת את עצמה, מגבשת את עצמה ובונה את עצמה ערכית וחברתית, כן, ובמידה רבה גם כלכלית. ואולם בסדר הישראלי המתהווה, קרוב למחצית האוכלוסייה אינה משרתת בצהל. הישראלים יפגשו ויפגשו לראשונה, אם בכלל, רק בשוק העבודה. ממילא, הבורות ההדדית והיעדר שפה משותפת בין ארבעת המגזרים הללו, שהולכים ומדמים בגודלם, רק מגבירה את המתח, הפחד, העוינות והתחרות ביניהם. יש כאלה שיאמרו שאני מחווה את דעתי, אבל אני קודם כל רוצה לומר שאני מתאר את העובדות. כדי ליצור תקווה, מוכרחים להכיר קודם כל את העובדות. ההתעלמות, ההכחשה וההדחקה של התמורות שעוברות ועוברת החברה הישראלית, חוסר היכולת לראות אותן, לא יועילו לאיש מאיתנו. לאחרונה נפגשתי עם פורום של מנכ"לים צעירים, בהם היה סמנכ"ל שיווק שעובד בחברת פרסום גדולה בתל אביב. הצגתי בפניהם את הנתונים בשקף הזה שנמצא כאן מאחורינו,
הוא פלט מצווחה, הוא פלט צווחה. דווקא הוא, שפרנסתו תלויה לכאורה ביכולת שלו להבין אותנו, הישראלים, הוא התקשה להאמין באיזו חברה הוא חי. והוא אינו היחיד. שותף לו גם הצופה הממוצע בערוצים המסחריים, שלא רואה ערים חרדיות או ערביות על מפת תחזית מסרג האוויר. הוא מתרגל לחשוב שהן בכלל לא קיימות. לחילופין, יש מי שרואים היטב את התמורות הללו, אך מסרבים להשלים איתן. כך יש מי שזועקים בראש חוצות כנגד מה שהם מכנים ההדתה של צה"ל. מנגד, יש מי שפשוט מציעים חילופי שטחים, שהרי אי אפשר לשנות את הדמוגרפיה, אבל אפשר לשחק את הגיאוגרפיה. והרי כבר היה מי שאמר שבניקוי חרדים וערבים מצבנו מצוין. רבותיי, ההדחקה או מאבק לא יועילו. כולנו, חרדים וחילוניים, דתיים וערבים, כאן. כאן כולנו כדי להישאר ונשאר. עכשיו, אם אנחנו באמת רוצים להתמודד עם המשמעויות של הסדר הישראלי החדש, הרי שעלינו קודם כל להישיר אליו מבט אמיץ ולשאול את עצמנו, שאלות נוקבות. האם אנחנו, בני הציבור הציוני, מסוגלים להשלים עם כך ששתי קבוצות משמעותיות, מחצית האוכלוסייה העתידית בישראל, אינן מגדירות את עצמן ככאלה, אינן צופות בטקס הדלקת המשואות בהר הרצל ביום העצמאות, אינן שרות את ההמנון בעיניים נוצצות? האם אנחנו בכלל נכונים לוותר על השירות הצבאי ככרטיס הכניסה לישראליות ולמשק הישראלי, ותחת זאת להסתפק בשירות אזרחי או שירות קהילתי? ומנגד, האם המגזר הערבי והחרדי נכונים לתרום את חלקם לעיצובם של ישראליות כזאת והמשק הישראלי לשירות אזרחי או קהילתי מתוך תחושת אחריות ומחויבות? מי שלא מוכן לשאול את השאלות האלה היום, הוא אינו ציוני יותר ולא לאומי יותר, אלא פשוט מתעלם מהאתגר המשמעותי ביותר המונח בפני המפעל הציוני היום. האם חפצי חיים אנחנו? אם חזון המדינה היהודית והדמוקרטית הוא חלום חיינו ומסעת נפשנו, הרי שאנו נדרשים היום להישיר מבט אמיץ למציאות הזו. וזאת מתוך מחויבות עמוקה למצוא יחד תשובות לשאלות. מתוך נכונות לסרטט יחד כל שבטי ישראל חזון משותף של תקווה ישראלית. מכובדיי, הסדר הישראלי החדש דורש מאיתנו היום לעבור מהתפיסה המקובלת של רוב ומיעוט לתפיסה חדשה של שותפות, שותפות בין המגזרים השונים בחברה הישראלית. ברור מהותה של השותפות הזו היא משימה של החברה הישראלית כולה. גם אם אין זה מתפקידי להכתיב את התשובות, הרי שמתפקידי וחובתי כנשיא מדינת ישראל לשאול את השאלות ולדרוש את הדיון ואת התשובות. ואני אמשיך לעשות זאת מעל לכל במה ובכל מקום, מכל שבט בתוכנו ומכולם גם יחד. אני מאמין שישנם ארבע יסודות שעליהם השותפות הזו מוכרחה לעמוד. הראשון, ותחושת הביטחון של כל מגזר בכך שהכניסה לשותפות הזו אינה כרוכה בוויתור על מרכיבי היסוד של זהותו הוא. החרדי, החילוני, הדתי או הערבי אינם יכולים להרגיש שציפור נפשם נמצאת בסכנה או תחת איום. בין אם זאת דרך החינוך החרדית בישיבות הקטנות והגדולות, תפיסת הגאולה הלאומית דתית, אורח החיים הליברלי כיהודי חילוני, או הזהות הערבית פלסטינאית.
הביטחון בכך שהזהות הבסיסית שלי אינה מאוימת הוא תנאי יסודי ליכולת של כל אחד מאיתנו להושיט יד לאחר, להבין את כאבו, את פחדיו, ליכולת של כולנו יחד לכונן כאן שותפות בין המגזרים השונים, למרות שלכאורה אין כל קשר ביניהם. לא נוכל לעשות זו מבלי שנלמד להכיר אלה את אלה, מבלי שנבין מהי ציפור הנפש של כל מגזר, ונדע לכבד אותה ולשמור עליה גם כאשר הדבר קשה ואף מקומם. היסוד השני הוא האחריות המשותפת. כאשר אף שבט אינו מיעוט, אף צד לא יוכל להימלט מנשיאה באחריות, חיות לגורלה ועתידה של מדינת ישראל וכלל החברה הישראלית. כך, אף שבט אינו פטור מלהציע פתרונות להתמודדות עם אתגר ההגנה על ביטחון המדינה, מלהתמודד עם אתגר הצמיחה במשק, או עם השמירה על מעמדה הבינלאומי של ישראל כחלק ממשפחת העמים. כן, שותפות מטילה אחריות. היסוד השלישי הוא הוגנות ושוויון. כדי להבטיח את השותפות בינינו, יהיה עלינו להבטיח שאף אזרח אינו מופלה לרעה או לטובה מתוקף השתייכותו המגזרית. המציאות הנוכחית של פערים מובנים בין השותפים בתקציבים, בתשתיות, בקרקעות, היא בלתי נסבלת. כאשר לעוני בישראל יש גם פנים שבטיות מובהקות מחד, וכאשר רוב התפקידים הבכירים במשק מאוישים על ידי בני מגזר אחד או שניים מנגד, הרי שלא ניתן יהיה לבנות כאן עתיד משותף. כדי לבסס את השותפות בינינו, יהיה עלינו להבטיח חלום ישראלי נגיש, אותו יכולים להגשים כל צעיר וצעירה שיבחנו אך ורק על פי כישרונם ולא על פי מוצאם או השתייכותם המגזרית. היסוד הרביעי, רבותיי, והמאתגר מכולם, הוא יצירת הישראליות המשותפת. למרות האתגרים שמעמיד בפנינו הסדר הישראלי החדש, עלינו לדעת. הפסיפס הישראלי המתהווה איננו גזרה, אלא הזדמנות אדירה. הוא תומן בחובו עושר תרבותי, השראה, אנושיות ורגשיות. אסור שהסדר הישראלי החדש ידחוף אותנו להיבדלות והיפרדות. אסור לנו לוותר על התפיסה של ישראליות, אלא עלינו לפתוח את שעריה של הישראליות ולהרחיב את שפתה. הדרך לביסוסם של יסודות אלה עוד ארוכה, ארוכה וקשה. אבל אם נעמיד ונאמין שלא נגזר עלינו, אלא נועדנו לחיות יחד, נוכל גם נוכל לאתגר. יקיריי, את השותפות שנדרשת בסדר הישראלי החדש, נצטרך ליישם בכל זירה וזירה בחיינו. היא עלינו להבין כיצד נראה חינוך לשותפות בהינתן מערכות חינוך נפרדות. כיצד מתנהלים משק ומגזר ציבורי שמצטיינים בגיוון תעשייתי? כיצד נראה תקשורת שמצליחה לשמש גם כפלטפורמה משותפת? אקדמיה שאינה מתפשרת על איכות, אבל יודעת לייצר סביבה תרבותית רגישה. פוליטיקה ושיח פוליטי שמביאים בחשבון את הרגישויות והיסודות של השותפות. ביסוסה של השותפות הזו היא משימה אדירה, אדירה ביותר אך אפשרית. זוהי משימה שלקחנו על עצמנו בבית הנשיא, אך היא בוודאי אינה משימה רק של בית הנשיא. זוהי משימה שטובעת היום מכולנו מאמץ קולקטיבי אדיר. בשנה הראשונה לכהונתי פעלתי בניסיון לעורר כל צד בתוכנו, לראות את הצד האחר גם כשזה קשה.
לשמוע אותו, גם כשזה צורם, להושיט לו יד. בתום שנה זאת, אני עומד כאן בפניכם מתוך רצון לומר את הדברים בצורה גלויה וברורה. מתוך תחושה עמוקה שהחברה הישראלית זקוקה היום לקריאת השכמה. אני קורא היום לכולם, התגייסו יחד איתי לאתגר. אני שותף של כל מי שמוכן לתת את חלקו במשימה הזו. אני כאן לשירותכם, לשירותה של החברה הישראלית כולה. רק כך, יחד ובשותפות, נוכל לחדש תקווה ישראלית. אני רוצה להודות למרכז הבית-תחומי בהרצליה ולעומד בראשו, וכן לחברי ועדת ההיגוי היושבים עמנו כאן, שלקחו על עצמם לברר את חלקם ותרומתם לביסוסה של שותפות זו. היו ברוכים כולם. ברצוני להודות לכבוד נשיא המדינה על השתתפותו באירוע. עם צאתו מן העולם נכבדו בקימה. I would like to thank His Excellency, the President of the State of Israel, for his participation in our event. As he leaves the hall, let's honor him by remaining standing. Thank you.